שלום, כאן צלם ים, אתם צופים בשידור היומי, 5 בינואר 2011, יום רביעי, שעת צהריים בחוף דלילה אשקלון. מזג האוויר מעונן חלקית עד בהיר, מהירות הרוח 14 קשרים דרום מערבית, ובניגוד לתחזיות היה מסרב לטפס, גובה הגלים עד חצי מטר, גבולי לגלישת גלים, הגל מעט שטוח ומרוח בגלל הרוח החזקה. מחר יום חמישי מעונן חלקית, מהירות הרוח 10 קשרים דרומית עד מערבית, ולמרות כיוון הרוח, גובה הגלים ירד בהדרגה, וישררו תנאי גלישה גבוליים. ביום שישי ללא שינוי ניכר, רוחות צפוניות וזרמים נמוכים, וביום שבת אולי הגלים חוזרים. עד אז אנחנו נמשיך ונתעדכן. המשך יום טוב לכולם, להתראות.